You didn't get that on video, what I said, did you? No. Make sure. Make sure. התבקשתי להנחות את הערב הזה, וזו זכות גדולה. ואני מודה לכל האמנים שהפקידו בידי את התפקיד. ערב טוב לכולכם וברוכים הבאים. תודה לגברת רונית ויינטרוף, סגנית ראש העיר וממונה על אגף נוער, תרבות ופנאי, לגברת פאלי נחמנה, מחזיקת תיק התרבות ובין היתר אחראית על הגלריה הייחודית הזאת. הפסלים המרשימים שבתערוכה נוצרו על ידי האחיות אריאלה מנור ואלישבע צבר, שכל אחת מהן יוצרת בפני עצמה ואפשר להבחין בהבדלים שבין יצירותיהן. אריאלה בונה או חוצבת באבן, יוצרת תוך הפשטה צורנית כשבכל מבט מתגלים דברים חדשים ומסקרנים, ומכל זווית הדברים נראים אחרת. אלישבע יוצרת דימויים ריאליסטיים ומוליכי רגש, תוך מיומנות טכנית מוקפדת, ונראה כאילו עוד רגע יוכלו הפסלים לנוע ולדבר איתנו. שרה, כך הסתבר לי במשך היכרותנו הקצרה, פועלת בכל הכיוונים. היא עושה את זה בפרץ של דינמיות ועם הרבה פלפל. נראה שמהות הציורים שלה לא רחוקה מהתיאור הזה. הציורים פתוחים למגוון של טכניקות וסגנונות. הם מלאים בצבעים עזים ומתפרצים, ובכולם קיימת ויטליות ואופטימיות. יעקב אדומי הוא רואה חשבון עם נשמה של אומן. הוא מגדל זן מיוחד של יונים בחצר ביתו ונוסע לבריכות הדגים באחולה כדי לצלם את הציפורים והעופות השונים, ומצליח לתעד פוזיציות יפהפיות וליצור בכל אחד מצילומיו אסתטיקה קסומה ומעודנת. ובאשר לתערוכה כולה, למרות החששות של שילוב המדיומים והסגנונות השונים, נראה שנוצרה כאן תערוכה מגוונת של יוצרים נהדרים, ואני מאחלת לכולכם הרבה שמחה והרבה הצלחה בהמשך. תודה לכולכם. ערב טוב לכל הקהל הרב שהגיע לכאן היום, ובהחלט יש מה לראות ואיך לחלוק כבוד וליהנות ולצאת עם חוויה עשירה, כי יש כאן הכל בעצם. את הכוח המיוחד של היצירה בחומר, אלישבע, אריאלה, גם אומניות, גם האחיות, שכוח היצירה פייפע בכן כנראה באותם זמנים. בסוף נגלה את זה מהגנים, אבל זה לא משנה, הכישרון כבר נתן את המתנה שלו לעולם. הקסם המיוחד של המכחול, קסם הצבע שמבהיק אלינו. שרה, תודה רבה לך, זה קסם מיוחד, נותן לנו חוויה נהדרת, וקצת אנחנו הולכים איתך בתוך התמונות, נותן לנו משהו. יעקב, אומרים שמי שיש לו עין טובה על העולם, יש לו עין טובה פנימה, אבל גם החוצה לאדם. והעין הטובה שלך נתנה לנו פה היום את התערוכה הנפלאה
המופלאה הזאת עם הדר יצירה של אדם כנראה שיש בו את השלם הזה. אז אני מודה לך, אני מודה לארבעתכם, שלוש האומניות והאומן. זה טוב שהם צרפו אותך לכוח הנשי, זה ייתן לך ככה, אומרים שלהתחבר לצד הנשי זה בסוף נותן עוד ככה upgrade. אז כן, אין ספק. אז אני מודה לארבעתכם על המתנה שהענקתם לתושבי רעננה ואורחיה. הגלריה הזו שליד האגם היא אבן שואבת. במקום הזה יבקרו בזמן התערוכה עשרות וגם מאות אנשים שוחרי אמנות בכל הגילאים, והם ייהנו מהמתנה הזו, מהתערוכה המיוחדת הזו שמשלבת את הכוחות היוצרים בצורה כל כך הרמונית, שחולקת כבוד ליצירה, ליוצרים, לאומנות ולמקום. אז אני מבקשת להודות לכם, ואני מודה לכל מי שהגיע לכאן היום. אני כמו תמיד אומרת, מי שהגיע או הגיע בפעם הראשונה, להמשיך, כי כל תערוכה כאן מיוחדת בדרך שלה. אז אני מאחלת לכם הנאה צרופה, ושנפגוש אתכם בתערוכות רבות נוספות עם שנים ארוכות וטובות של יצירה לארבעתכם. תודה רבה וערב טוב. נקשיב עכשיו לדבר של הכתבה, פלט, שתייצר פה את כולנו. תערוכה מלמד על המהות שלה, חיבור של שלושה ממדים, צילום, ציור ופיסול. אנחנו ארבעה אומנים, יאקי, הצלם, שרה, הציירת, אריאלה ואני פסלות ואחיות. כל אחד מאיתנו עסק לפרנסתו במקצוע שאינו אומנות, והגיע אל היצירה בשלב מאוחר יותר של חייו. מתוך כמיהה לתת ביטוי חזותי ליופי ולרגש שהוא חווה. לכל אחד מאיתנו שפה אומנותית משלו, אבל לארבעתנו יש את הצורך ואת היכולת להעביר אליכם הצופים את החוויה האישית שלנו. יש בתערוכה הזאת ניחוח של ארץ ישראל היפה. הצילומים הנפלאים של יאקי, שבהם הוא תופס רגעים מחיי העופות בארץ. אני במאמר מוסגר אעזוב רגע את הקריאה, אבל אספר לכם שכשהגעתי לכאן וראיתי את הצילומים של יאקי, אמרתי לו, וואו, איזה ריקוד נפלא, ממש בא לי לרקוד. ואז הוא אמר, זה לא בדיוק ריקוד, זה בעצם מלחמה על טריטוריה, אבל בכל זאת זה כל כך יפה שבא לרקוד. ציורי האדמה והשורשיות של שרה, האבנים הארץ ישראליות שנלקחות מהאדמה והופכות בידיה של אריאלה אחותי לפסלים מרהיבים, והפסלים שלי שנוצרו בהשראה של הנוף האנושי הפרטי שלי, שזה השכנים שהיו נוף הילדות שלי, שזה הנכדים שלי, הבעל שלי, הבן שלי. שרה יזמה את התערוכה והייתה הרוח החיה והפעילה בהקמתה.
היא קשרה את הקשר בינינו, ארגנה, דחפה, סדרה והשקיעה ממרצה רבות כדי שהתערוכה הזאת תרקום אור וגידים, ועל כך מגיעה לה תודה מיוחדת. ואני ממש שמחה כי אחותי ואני כבר הצגנו בכמה מקומות, זו הגלריה הכי יפה שהצגנו בה עד היום. והוא מקים בכל התערוכות הקודמות וגם בתערוכות